על הראש הגדול? כאילו שום דבר לא השתנה, כאילו עשינו ככה ועברו 8-9 שנים. זה קאסט חדש של המון ילדים ממש מגניבים, אחלה חבר'ה. זה כמו לחזור אחרי טיול ארוך כזה שאחרי הצבא, ואתה חוזר לבית שלך, אתה חוזר לחום, וראש גדול הייתה המשפחה שלי, אני גדלתי פה. יהיה לכם דברים מגניבים מאוד בעונה הזאת, אז כדאי לכם לראות את זה. רואי, תעשה לניב טקס חניכה. טקס חניכה? וואי, וואי, וואי. אל תעשו את זה בבית. הנני מוכן. הנני מוכן. לעבור את טקס טבילת האש. לעבור את טקס טבילת האש. של חניך ראש גדול. של חניך ראש גדול. אתה לוקח את האצבע ככה. לוקח את האצבע. אתה עושה מעולה. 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 שלו. שרק הוא יכול, רק הוא יכול לעשות את זה כמו שצריך. אתם רואים כמה קל להתקבל לסדרה הזאת? לא צריך, לא צריך כישרון, לא צריך כלום, פשוט זה קורה. איזה זובור היית עושה לו? חס וחלילה, יש לי טראומות מזובור משנים קודמות. נכון, יש את הפתיח של הלוקרים, אז הוא היה צריך לפתוח את הלוקר ומקבל את הלוקר לתוך הפרצים. זה מה שהיה צריך לקרות. עכשיו נפיל קצת את הראש ונעשה משחק קטן. כמה זה ראש בגימטריה? אין לי מושג. כמה זה ראש בגימטריה? וואו, וואו. וואו, אני בדרך כלל מה זה טובה בזה? את יודעת שהייתי 3 יחידות. אין לי מושג, למה את שואלת אותי שאלות מביכות? אין לי מושג. א' זה 1, ש' זה 300? 400. 400? אז ריש זה... ריש? לא יודע. 7, 8, 30. ריש. 20 ו... 20! שין זה 300? 400. 400? אז ריש זה 300? אז זה 701? הלאה, נקסט, נקסט. אתה מצליח לחסות את הראש עם היד? לא כל כך. יש לך ראש גדול. יש לי ראש גדול.